מילה טובה זה חיים. אני סיפרתי את הסיפור הזה כמה פעמים. אני הייתי בבאר שבע, בשיעור לפני שנתיים, אולי קצת יותר. שנתיים, משהו כזה, פלוס מינוס. בזמן הקורונה. ואני נותן דרשה, וכולם ממש, באיזה פנטאוס, באיזה בית, וכולם ככה. רציניים, משהו פחד. נעשה בדיחות, נעשה כלום. מה קורה פה? מקסימום איזה אחד בצד ככה. מה זה הדבר הזה? טוב, תודה, אין מה לעשות, אתה מגיע למקום. זה צריך להיות סניר בכל מקום, באותו מקום, לתת את כל הנשמה. לא כי יש פה 10 אנשים, ופה 200, ופה 300, או זה אלול ו-1,000 איש. בכל מקום לתת הנשמה. כי כל יהודי לך תדע איפה תיגע. נתתי דרשה, אני בא לצאת, יוצא איתי בחור, אומר לי, הרב, תודה רבה על השיעור, לעילוי נשמת, כך וכך, זה היה בית אבלים עכשיו. ואז הבנתי שהייתי עכשיו בבית, שנפטר פה מישהו. נפל לי הסימון, אמרתי, וואו, וואו, כנראה כולם עצובים בגלל זה. הוא אומר לי, הרב, אבל תדע לך, אני חייב להגיד לך משהו. אפשר לבוא אותך לאוטו להגיד לך משהו? אמרתי לו, כן. זה אומר לי, תשמע, הבחור הזה שנפטר, זה חבר שלי, ככה. אמרתי לו, נו. הוא אומר לי, תשמע, הוא לא נפטר, הוא התאבד. אמרתי לו, מה אתה אומר? הוא אומר, כן, אשתו פה עצובה, ילדים גמורים, בוכים, אשתו גמורה. הוא אומר לי, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, הרב. הוא עשה את זה בלילה, בשעה 1:30 בלילה, בלילה מאוחר. לפני שהוא עשה את זה, הוא התקשר אליי ב-12:30, אתה יודע, 12:45, למעלה מ-20-30 שיחות. הרבה שיחות. לחבר אחד נוסף, בדקנו את זה כל החברים, לעוד חבר 10 שיחות, להוא 12, להוא 5. הרב, אתה יודע מה הוא חיפש? רק מישהו שישמע אותו. אם היה מישהו שהיה שם בשבילו, מעודד אותו, מחזק אותו, הרב, הוא לא היה מתאבד. לכן דוד המלך אומר בתהילים, נעלמתי דומיה ביום ששתקתי, החשיתי מטוב, הפסקתי לומר דברים טובים, וכאבי נאחר, נהיה לי כאבים בגוף. אם אדם רוצה שיהיה לו טוב בחיים, הוא צריך לזרוק טוב, חבר'ה, טוב, לזרוק. להגיד בבוקר לילד, קמת אשריך צדיק, קמת כמו שצריך, להגיד לו את זה. לא שהוא לא קם לצרוח עליו. כשהוא קם, להגיד לו כל הכבוד, קמת יפה, התלבשת לבד, איזה עצמאי אתה, איזה גדול אתה, כבר בגיל כזה. איזה יופי, התקלחת לבד. ראית הדל, הרימה איזה משהו. וואי, איזה יופי, מתוקה שלי, הרמת ככה, עזרת לי, אמא, עשית חסד, הקדוש ברוך הוא שמח בך. דברים טובים. להרים את הבן אדם. אומר רבנו יונה, מה ההבדל בין צדיק לרשע? תקשיבו טוב. הצדיקים מפארים ומכבדים בני אדם על כל מעלה טובה הנמצאת בהם. זה הצדיקים. ורשעים מחפשים מומי בני אדם ושגיאותם להשפילם. מה ההבדל בין צדיק לרשע? הוא כל היום צדיק מחפש דברים טובים באשתו. מה זה צדיקה? מה טוב בבעלי? הוא מגיע בליל שבת מהבית כנסת, הוא לא מסתכל, רואה את הקרוף סגול שהוא אוהב, שהוא לא נמצא לשולחן, עצבני פתאום. חפש, אולי יחביא אותו מאחרי הלחמניות. תוך כדי הקידוש, יום השישי, ויחולו השמיים, איפה הקרוב? היא אומרת לו, לא היה. תוך כדי הקידוש, הוא עושה לה פרצוף חמוץ. מתיישבים, הוא מדלג על אשת חיל, מדלג על הכל, עצבני. היא אומרת לו, מה קרה? הרסת השבת בגלל הקרוב. צדיק מסתכל על כל הטוב. הוא לא רואה שהילדים לא מקולחים, הוא רואה את הכביסה שלו מסודרת במקום.